קודם כל, אתם חייבים להבין שאתם יושבים בתוך הרכב, אתם יושבים בצד שמאל של הרכב, אוקיי? אז זה אומר שאתם צריכים להרגיש בצד שמאל כדי שכל הרכב יהיה במרכז. כשאתם נוהגים, אתם יושבים פה בצד שמאל של הרכב, אוקיי? אז זה אומר שאתם נוהגים, אתם צריכים להרגיש בצד שמאל, אוקיי? כדי שכל הרכב בעצם ייכנס לאמצע. אם אתם תרגישו שאתם נוהגים במרכז, שאתם באמצע הנתיב, זה אומר שרוב הרכב יהיה בצד ימין. אז שימו לב, בדרך כלל שאתם נוהגים בכביש שהוא מסומן פה הנתיב הקו המקווקו, אתם צריכים להיצמד לקו השמאלי, אוקיי? אם אתם נצמדים לקו השמאלי, אתם יכולים להיעזר כמובן במראה, תסתכלו. אתם מסתכלים במראה, אפילו העליונה של המורה או התחתונה, ואתם רואים את המדרכה או את הקו צמוד לרכב. עכשיו, מה שאתם רואים בזמן שאתם נוהגים, אתם חושבים שאתם בעצם כאילו עולים על הקו, וזה לא נכון, כי בדרך כלל שאנחנו נוהגים, אנחנו יושבים בתוך, תחשבו על הרכב שהוא בעצם בתוך קובייה כזאת, מלבן, ואתם יושבים בפנים. אז אתם מן הסתם רואים כאילו אתם עולים על הקווים האלה, אבל זה לא נכון. אתם יכולים להיעזר במראה השמאלית על מנת להסתכל שאתם בעצם צמודים לקו ולא עולים עליו, אוקיי? שוב, אני רוצה להדגיש שהמבט שלכם צריך להיות קצר כדי לא לאבד קשר עין עם הכביש, אוקיי? זה חשוב. אני ממליץ לכם גם להסתכל על המראה הימנית כדי לראות מה המרחק שלכם של המכוניות. רוב התלמידים יש להם נטייה לימין. למה? כי הם פוחדים, הם מתרחקים, הם רוצים להתרחק מהתנועה שבאה מולם. אבל מה שאתם רואים זה לא בהכרח נכון. העין שלכם משדרת סכנה, ולכן יש לכם נטייה קלה עם ההגה ימינה. גם אם אתם לא מרגישים, רובכם ימניים והיד ימין מושכת חזק יותר מיד שמאל, כי אתם ימניים, אז היד הימנית היא יותר חזקה, אוקיי? אז אתם צריכים לזכור את זה, ולנסות להיצמד לשמאל, שוב פעם, לא יותר מדי קרוב, במרחק של פתיחת דלת, אוקיי? מה זה אומר? שאם מישהו יפתח את הדלת, אתם לא תתנגשו. אז תזכרו, אנחנו יושבים בצד שמאל של הנהג, סבבה? עכשיו, אם אנחנו מגיעים בכביש כזה, אני אמור להיצמד למכוניות בצד שמאל. שוב, לא בהגזמה, אבל זה יהיה הקו שלכם. ואז בצד ימין אתם בטוח עוברים, אוקיי? אם אתם בסדר בצד שמאל, אתם תהיו גם בסדר בצד ימין. ובצד שמאל אנחנו יושבים, אז קל לנו לראות אם אנחנו צמודים יותר או פחות, כי זה הצד הקרוב אלינו. אני אפנה פה ימינה. עכשיו שימו לב, בדרך כלל יש את הסימונים האלה של הפסים, שזה עוזר לכם, אז אתם צריכים להיות צמודים לפסים האלה, וככה בצד ימין אתם תהיו בסדר, אוקיי?